יש דברים שכשאתה מתבונן בהם אתה לא יכול שלא לעמוד בפליאה. למשל, אתה רואה שיש חוכמת נצח בעולם. אבנים נשארים אבנים, חול נשאר חול, עצי נוי נשארים עצי נוי. זה לא כמו עצי פרי שאם אתה לא מדשן אותם הם מעלים תולעים ונרכבים. הם פשוט נשארים, ככל שהזמן עובר נהיה שורשים גדולים יותר, גזע חזק יותר. הם פשוט ממשיכים להיות, שמש ממשיכה להיות, שמש בוערת, היא לא דועכת מהבערה שלה. אנחנו רואים שיש פה חוכמת נצח בעולם, ואני שואל מה המכנה המשותף לכל הבריאות האלו שאנחנו רואים שהם ממשיכים להתקיים. איך זה שבני האדם וחיות יש להם שנים קצובות של עד 120 שנה ואז הם מתקלים ומתים, ואילו יש בריאות שיש בהם חוכמת נצח, למה אלוהים עשה דבר כזה בעולם? ואחר כך הגעתי לעוד שאלות ועוד שאלות עד שהגעתי למסקנה, תראה, יש מכנה משותף. בעלי חיים הם חיים על חשבון בריאות אחרות, הם מכלים בריאה אחרת. פרה אוכלת דשא אז היא מכלה את הדשא, אריה אוכל חיה אחרת אז הוא חי על חשבונה. בני אדם כיום הם גם כן פוגעים בדומה, הם שורפים אותו ומכלים אותו, עושים גזי חמה וכימיקלים וכל השיבושים האלו. וגם ברמה של צומח אוכלים עלים, מכסחים את הדשא, גוזמים עצים, עושים נייר טואלט מעצים. וגם ברמה של בעלי חיים יש כאלה שהם לא טבעונים והם אוכלים בשר ודגים וביצים. אז אנחנו רואים שהמכנה המשותף לכולם הוא כל מי שמת הוא גם כן מחלה בריאות בעולם, הוא ממית, וכל מי שהוא לא ממית גם הוא לא מת. הבנו, וזה מעלה לי תהיה, מה יקרה אם אנחנו נגיע למצב שלא ניצור מוות בעולם בשום רמת חיים? לא ברמה של דומם, כי אנחנו לא נשרוף ולא ניצור כימיקלים, לא נצטרך להשתמש בדברים האלו. מה יקרה אם אנחנו נגיע למצב שהאכילה שלנו תהיה מפירות, פירות שאתה אוכל אותם בלי הקליפה של הפרי? אז הפרי עצמו נשמר במהות שלו, כי יש לו קליפה שהיא מכילה את הפרי, אז הקליפה היא הגוף של הפרי. אם אנחנו מחזירים את הקליפה חזרה לאדמה מעל השורש שלה, היא נהיית שם הדשן, בגשם מחלחל אותה לשורש, היא חוזרת דרכו להיות פרי, פרי מחדש, משובח יותר. אז אפילו הפרי שאכלנו אותו לא מתקלה, אם אנחנו מחזירים את הקליפה חזרה לאדמה מעל השורש שלה. מעלה לי תהיה, כמו שאמרתי, מה יקרה אם אנחנו נצליח לחיות בלי ליצור מוות, אפילו לא ברמה של דומם, במקום לנסוע באוטו ובמסעיות הובלה של להוביל פירות? מה היה קורה אם היינו נמצאים בצורה של חווה אוטרקית? חווה אוטרקית זה חווה שהיא עומדת בפני עצמה, כל מה שצריך נמצא בתוך החווה הזאת. להכין בגדים, עושים עבודת יד, לא צריך לייבא מבחוץ, הכל גדל בתוך החווה הזאת. האם המוות יתבטל מהעולם? האם אפשר להעלות על הדעת שבמידה ואנחנו לא ניצור מוות בעולם, לא בשריפה ולא בכימיה ולא בקריטה של עצים ולא בכיסוח של הדשא ולא בבעלי חיים, אנחנו לא נהרוג חיות, אולי זה ישנה את כל התמונה, אולי המוות יתבטל מהעולם? אני חושב שאפשר לבדוק את זה. אפשר לקחת חיות, חיות צמחוניות, ולתת להם לאכול פירות מקולפים ובלי הזרעים של הפירות. במקום לשתות מים, לתת להם מי קוקוס. במקום לתת להם חציר ועלים, לתת להם לאכול חסה. חסה היא נראית כמו פרי. חסה בלי הגבעולים שלה, בלי החלקים הלבנים שלה, כי הם מרים. לתת להם לאכול פירות מקולפים. למה אני אומר שחסה אפשר לאכול? כי העלים החיצוניים של החסה הם לא מתנהגים כמו העלים הפנימיים. יש חסה שאין הבדל בין העלים הפנימיים לעלים החיצוניים. הם פשוטים כאלה, העלים פשוטים, ישרים. אני לא מדבר על חסה כזאת, אני מדבר על חסה שהעלים הפנימיים שלה מתלפפים סביב עצמם. והעלים החיצוניים הם פשוטים ולא מתלפפים סביב עצמם. ואז אפשר להגיד שהעלים החיצוניים הם כמו הקליפה של החסה. כי הקליפה אנחנו מזהים אותה לפי התגובה שלה, היא לא מתנהגת כמו השכבות הפנימיות של הפרי, היא לא מבררת אור לאותו גוון, המרקם של המרקם שונה, וכך אנחנו מזהים שמדובר בקליפה. גם בחסה
אנחנו יכולים לראות שהעלים החיצוניים לא מתנהגים אותו דבר כמו העלים הפנימיים, וזה יכול לתת לנו לחשוב אולי העלים החיצוניים הם הקליפה של החסה. אז אפשר לקחת בעלי חיים כאלה, לתת להם לאכול פירות שהם לא מהונדסים גנטית ולא עברו אכלאות, פירות אמיתיים, לא אפרשזיף, שזה אכלה של אפרסק ושזיף. לתת להם פירות כאלו שמה שמשקה אותם זה מי גשם, לא השקיה מלאכותית. אם אנחנו נצליח לתת להם לאכול פירות מעולים כאלו, שמדשנים אותם בקליפות, שכל קליפה לא מערבבים אותם ביחד, כל קליפה חזרה לשורש שלה, שהקליפה הזאת תשמר במהות שלה, שהיא תחזור קליפה של תפוח, יחזור להיות דווקא תפוח, לא יהיה אפרסק ולא שזיף ולא שום פרי אחר. פירות כאלו, אולי אם אנחנו נראה בעלי חיים שאוכלים נכון והם לא מתים, זה יוכל לתת לנו כיוון חשיבה לנסות לעשות מהלכים חדשים במקום לצעוד בכיוון של טכנולוגיה והרס משאבי טבע. אולי נצליח למצוא דרך טבעית לחיות בהרמוניה עם הטבע, בהרמוניה עם הבעלי חיים, להכיל ולדאוג לכולם. אולי נצליח להכיל אפילו אריות ונמרים וחיות טורפות, אולי גם אותם אנחנו נצליח להכיל בפירות. אז זה מאוד קל לבדוק את הדברים האלו. לוקחים בעל חיים, מאכילים אותו רק פירות, בלי הקליפות ובלי הזרעים, לא נותנים לו אפילו לשתות מים, כי מים אין להם קליפה. אם אתה שותה מים, קילית בריאה, היא נהייתה שתן, היא נהייתה דם, היא נהייתה משהו אחר, זה הקילוי שלה. כל דבר אנחנו מבינים שהוא התקלה לפי התגובה שלו. אם הוא מגיב אחרת ממה שנכון לו להיות, אתה מבין שהוא התקלה. השתנה מהמהות שלו, התקלה. קליפה, כשהיא נהיית דשן וחוזרת להיות פרי שלם, אתה מבין שהיא לא התקלתה לפי הסוף. סוף הדבר מוכיח, יש פה פרי מחדש. אז הוא נשמר במהות שלו. עץ שלא מדשנים אותו, בשלב מסוים הוא מפסיק להניב פירות. אז אתה רואה שנשמר המהות שלו, אתה מבין שהוא לא התקלה. אבל דבר שנשרף ונהיה אפר, או גופה שנהייתה אפר, היא מתה, היא התקלתה, אין לה עכשיו שורש לחזור דרכו להיות בן אדם. זה נקרא קילוי, ומקילוי כזה כבר אי אפשר לחזור ממנו. אז אני אומר ששווה לנסות לעשות שדה, לזרוע בו את כל העצים, כולל כותנה, ולתת להם לגדול מהגשם, לא בהשקיה. וברגע שיהיה לנו פירות כאלו שהם מאוזנים וגדלים נכון והם לא מורכבים ולא מהונדסים גנטית, אנחנו נוכל להתחיל מהלך של תיקון, לנסות להכיל את הבעלי חיים מפירות כאלו מושלמים, ואז נוכל לבדוק האם באמת חיי החיים שצריך לחיות כאן, אולי בכלל צריך למצוא דרך חיים לבטא חוכמת נצח. אולי זה הפואנטה בחיים. במקום לנסות לחיות ולמות בגיל 60, 70, 80, 90, 100, אולי בכלל החוכמה פה היא למצוא חוכמת נצח, שמה שטוב טוב לכולם. אם נצליח לנסות את הניסוי הזה, אחרי שננסה אותו נוכל לדעת האם באמת יש סיכוי כזה לחיות פה חיי נצח, חיים של חוכמת אינסוף או לא. אני אומר שהרעיון הזה שהעליתי פה הוא רעיון מרחיק לכת, לא שמעתי על רעיון כזה לפני שאני אמרתי אותו עכשיו, אבל כל עוד שלא מנסים אי אפשר לדעת. עוד דבר, אני חושב שבמקום שאין בו גשם כמו פה, אז יש דבר שנקרא זריעת עננים. הם יכולים לעשות זריעת עננים ואז יורד גשם. אני חושב שגשם כזה זה פחות גרוע מלעשות השקיה ממים שאובים, ובואו ננסה. מי שיש לו את הכסף ואת היכולת להקים חווה כזאת ולהכיל בעלי חיים, זה יהיה מעולה, כי אני בשאיפה להשיג את האמצעים האלה, בינתיים אין לי את היכולת, וזהו. אני לא חושב לפסול את הכיוון חשיבה הזה עד שננסה. רק אחרי שננסה נוכל לדעת, כי אנחנו רואים שכל מי שמת הוא גם כן ממית, מחלה. לא תמצא שום בריאה בעולם שמתה באופן טבעי והיא לא ממיתה. מחלה איזושהי בריאה, באיזושהי רמת חיים.
יהי רצון שנצליח ונממש את היכולת שלנו לחיות כאן בשלום ובהרמוניה עם כולם, באופן שמה שטוב טוב לכולם, בלי ליצור נזק סביבתי, בלי להיות אחד על חשבון השני, לחיות חיים טובים, חיים של שלום, חיים של ברכה, חיים של הרמוניה, בעזרת השם יתברך.